רוטמן עם הכדור הארוך הזה למוגרבי. עדיין מוגרבי עובר את פרננדס, יש לו את קליבאט, הנה הכדור לקליבאט, והנה הכדור הזה הולך פנימה. בעשרה שחקנים בני סכנין מצליחה לעקוץ את קריית שמונה בהתקפה מתפרצת למופת. את כל העבודה ספירס מוגרבי, עובר את פרננדס, מעביר כדור חב אדיר, קליבאט רק נשאר לשים את הרגל, לכבוש את השלישי שלו העונה ואת הראשון של סכנין הערב.